תמונות של קורונה, כמו שלא ראית, לדעתי. אפילו את לא ראית. מתחרף אלינו באולפן, מי שאני גאה לו משהו, גם חברי וידידי, הצלם אולי הטוב ביותר בישראל, זיו קורן. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, תהיה תודה רבה. יגידו אנשים למה אתה כאן, חוץ מזה שאתה גם צלם קבוצת ידיעות אחרונות, ואתה גם צלם עם תארים וזכיות בינלאומיות מטורפות, אתה גם פותח בימים אלה, אתה בעבודה עדיין, מרכז צילום בינלאומי כאן בישראל, שלא היה כדוגמתו. אמת. אז אנחנו מדברים על זה, אבל גם אני אנצל את זה שאתה פה כדי לדבר על קורונה ועל הצילומים ועל עבודה עיתונאית. אז קודם כל, בוא במילה אחת, מהו המרכז שאתה פותח? על מה אתה עובד עכשיו? אייקון פוטוגרפי סנטר הולך להיות מרכז התרבות לצילום בישראל. שבו יהיה בית ספר וחללי תצוגה, גלריות, גלריות מוזיאליות וגלריות מסחריות ובית קפה וספרייה, ולהפוך את הדבר הזה לבית לכל מי שאוהב צילום בארץ. ובשאיפה שיפתחו השמיים, אז גם בעולם. אנחנו כבר רואים קצת תמונות שלך ככה בחלל הענקי הזה, שצריך לומר, אין כמוהו בישראל. אתה אמרת לי לפני כמה ימים, שמע, אין בישראל אפילו גלריה לצילום. אמת. זאת אומרת, ואני אמרתי, רגע, איך יכול להיות זאת? ישראל היא אולי אחת המדינות הכי מצולמות בעולם. אמת. אה, גם פה... את זה אתה אמרת לי פעם בעבר. נכון. אין גלריה לצילום. באופן מפתיע, אין, אין גלריה שה... ההתמקדות. ההתמקדות שלה היא רק בצילום. ואני חושב שהגיע הזמן שתהיה כזאת, גם בצד האומנותי, וכמובן המקום שנדבר על צילום חברתי ויכולת להציג צילום שהוא גם אם הוא לא פופולרי והוא שכיר, אלא מקום להציג צילום. והמטרה שלנו באמת, שנוכל להביא את תערוכות מהעולם ולהפוך את ישראל כמו שיש את ICP בניו יורק, שזה המקדש של הצלמים בארצות הברית, ובעולם בכלל, ל-International Center of Photography. אז זה בעצם המודל שאליו הסתכלנו בשביל להקים okay. את אייקון. זה ייפתח בנובמבר, צריך לומר, באמת. בנובמבר, ובינתיים כבר החלה ההרשמה לשעת הלימודים. נכון, okay. אז אנחנו נפתח בית ספר, בתוך אייקון יהיה גם בית ספר לצילום, שכרגע יש סגל של 17 מורים, עם מספר מסלולים שאפשר לבחור, ולכן אנחנו כבר השבוע התחלנו את ההרשמה המוקדמת לפתיחה שתהיה בנובמבר. מדליק, שיהיה בהצלחה, זיו. תודה רבה. אבל לא בשביל זה רק באתר. כי אתה, ו, ופה הסיפור המעניין בעיניי, אתה לקחת, טוב, אני מכיר אותך הרבה שנים, אתה יכול להיות טיפה מטורלל, במובן הזה, המקצועי. אתה יכול לקחת איזה מין, מין קיצוני, דברים קיצוניים. לקחת חודשיים של בידוד מהמשפחה שלך, מכל קרוביך, וקפצת ראש לתוך, לתוך קורונה, לא פחות ולא יותר. נכנסת לבתי החולים לגמרי. כדי לצלם. זה, זה, זה היה גם אצלנו. גם אצלכם הוא היה? כן. אוקיי, אז, אז יפה. אז, אז, נ... אז הנה, תמונות כבר רצות על המסך. Okay. תראה, זאת, התחלנו דווקא עם דוגמה קצת קיצונית, שאנחנו רואים, זאת אומרת, אני חשבתי שלא יהיה נכון להתעלם משום דבר שהוא בתוך התחום הזה של הקורונה, וכמובן אחד, כמו שראינו קודם, זה, ה, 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 פה אנחנו רואים את הפרדות של אנשים שנפרדו מיקיריהם, איכילו והיה בית חולים הראשון בארץ שלמעשה אפשר פרידה ממשפחות, אחרי מה שראינו שקורה באיטליה, אבל גם מתמודד עם, ה, עם המתים, ופה אנחנו רואים זה רץ לי קצת מהר מדי, אני מצטער. תנו לנו את זה טיפה מיותר איתי בפול פריים, אם אפשר גם. כן, אז אנחנו רואים פה באמת את החדר מתים, ששוב, זה מחלה שמתים ממנה, אנשים קצת התעלמו מהדבר הזה וניסו לקרוא לזה בכל מיני סוגים של שפעות. זה אירוע מאוד מאוד קשה. ואני חשבתי שוב... היית שם ממש בפרידות שלהם, איך המשפחות נתנו לך להתקרב? זה קודם כל, בחלק מהמקרים זה היה ממש בקשה של המשפחה שאני אצטרף. זאת אומרת, שבפרידה הראשונה, שלמעשה זו הייתה הפרידה הראשונה בעולם, כי כמו שאמרתי, איכילוב היה בית חולים הראשון. אנשים מתו לבד. שאפשרו בדיוק. ולכן אפשרו להם להיכנס ולהיפרד. ואני הצעתי למשפחה, המשפחה שראינו קודם, שאני מניח שאנחנו תכף נחזור לזה, mm -hmm. זה המשפחה של בת שבע ויטה, שהמשפחה לא רק שאפשרה לי וביקשה ממני להיכנס איתם לפרידה, גם ביקשה ממני אחר כך לצלם את ההלוויה. אירוע מאוד מורכב, ופה אנחנו רואים בבית חולים השרון למשל אחות בטיפול נמרץ שמראה לאחד החולים את המש... בני המשפחה שלו ומלטפת לו את הראש ומספרת לו שהם מתגעגעים אליו ואוהבים אותו. זאת אומרת, הניסון באמת להביא את הרגעים שמספרים את הסיפור שהוא כמעט לא מסופר, כי במיוחד בתקופה הזאת שאנחנו כל כך עסוקים בה... בהתמודדות הכלכלית, שאני לרגע לא מקל ראש ב... ב... באופן שבו האנשים נפגעו בעניין הזה, אבל... אני מנחש, זיו ש... זאת, דרך אגב, סליחה, זאת באמת מה שאנחנו רואים כרגע, זה באמת הפרידה מבת שבע, הבת שלה שנפרדת ממנה בבית החולים, נותנת את ביד, ויומיים שלושה לאחר מכן הייתה הלוויה שלה. זאת אומרת, מורת מטורפת הדבר הזה, אתה עומד שם מטר וחצי, כולך מן הסתם מכוסה. כן, כן. כמוהם? אתה לא דומע מתחת המסכה? ברור שכן, איזה שאלה. מזל הוא שאני, לפחות, יש מצלמה שמסתירה לי את הכפנים, שאני לא צריך uh, להתמודד עם העניין הזה, אבל אין... Uh, זה, זה לגמרי שם. זאת אומרת, uh, יש פה התמודדות אישית מאוד. מאיפה מוע... זה בא הדבר הזה, הרצון הזה לתעד את התקופה המטורפת הזאת? תראה, אתה בוא... מסתכל, הסתכלת בפרספקטיבה היסטורית, למשל, מה עשו בעבר, ב-1918, יש תמונות כאלה? כן? זהו, אז זה, זה בדיוק מה שיש פה כמה... אני אענה בעצם בכמה, בכמה דרכים על מה ששאלת כרגע. קודם כל, כשאנחנו מסתכלים אחורה על, על, על השפעת הספרדית, ואנחנו מנסים לדלות את המעט תמונות שיש מהתקופה הזאת, היום האתגר הוא אחר, הוא איך אני למעשה מקעקע בתודעה הציבורית את הגוף עבודה הזה, שאם נסתכל עוד מאה שנה... מה שנסתכל אחורה איזה תמונות אנחנו נראה. עכשיו אני מבחינתי לא משנה לאיזה קרב אני יוצא, אני שם את עצמי בחזית. לא משנה אם זה בעזה, באפריקה או, או פה בתל אביב במלחמה בקורונה. יצאתי מבחינתי למלחמת עולם שלישית שבה אני למעשה דרך אגב, אני נכנסתי לדבר הזה בידיעה שאני הולך להידבק. הייתי משוכנע, ובגלל זה גם גזרתי לעצמי בידוד, כי הייתי כל היום בבתי חולים, צילמתי בחמישה בתי חולים. צילמתי עם מד"א ב... ובעבודה שלהם, שהם מוציאים אנשים מהבתים ומביאים אותם לבתי חולים. طורף. בבני ברק, שמבחינתי זה היה לתעד איזו פיסת היסטוריה שתישאר פה לנצח. מדהים, מטורף. כל זה כמובן, אני מניח, יהיה גם במרכז, נכון? שייפתח בנובמבר. מדי. אנחנו נראה את הארוחה של... של uh, תקופת קורונה. כן, okay, אני חושב שאני כבר יכול, אני כבר יכול להגיד שהמרכז שה, נפתח עם תערוכת עדות מקומית ביחד עם ה wall Photo. אה, אפשר כבר להגיד? אוקיי. Okay. אני אולי אמרתי מה לא, שחסרי להגיד. לא אמרת, אמרת לי לפני כמה ימים, אני עוד לא אומר לך על <laughs> מה יהיה שם בנובמבר. אז עכשיו <laughs> אתה חושף. אז עכשיו <laughs> אני חושף. העדות מקומית ביחד עם ה-Wall-Pless Photo יפתחו באייקון בחמישי בנובמבר. מדהים. חמישה בנובמבר ובית הספר. זיו קורן, אנחנו מאוד שמחים לפרגן לך גם על העבודה המדהימה שאתה